אוקיי, זה משהו שאני שחקתי כבר... אני לא עשיתי 100%, בוא נעשה אחד של 100%. למה ב-2026, אני לא יודעת מתי, אבל הולך להיות איזה עדכון. עדכון מטורף, וואי, אני מחכה אליו. אז יאללה, משחק חדש. אין לזה קול? אני השתקתי את זה? settings, options. אודיו, הנה. אומייגאד. אוקיי, כן, עדיף 8. אוקיי, ובאק. אוקיי. אתם מוזמנים לכתוב, באמת, אני רואה שאתם פה. אני מרגישה לבד פה. אני בחיים לא עושה את האחד הזה. אני בחיים לא עושה את האחד הזה. בחיים, אני אמות ישר. הבוסים כאילו קשים לי רצח. טוב, אפשר לדלג על זה, יאללה. גם על זה אפשר לדלג. עכשיו אני נופלת, נכון? אחד, אוקיי. איזה יפה אורנט, באמת, איזה יפה היא. איך אני אוהבת את אורנט. אורנט היא הייתה גם הדמות האהובה עליי בהולו נייט. אז... הורנט וגרים הם הכי טובים. באמת. וגם יש את איך קוראים לזה? את הגרימקרסט? יאללה. נעשה ביינד. זה הולך להחיות אותי 4? ביינד. לא, אוקיי, זה לא מחיה 4. אוקיי, זה מחיה 3. יפי. אוקיי, פה אני זוכרת, יש את האזור הסודי הזה. אני רגילה לדש. אוי ואבוי לי. אוקיי, לא משנה. לא צריך אותו. אוקיי, חשבתי הולך לבוא לפה. אהבתי שהטוטוריאל המשחק הזה זה פשוט הולונט עצמו. צריך לשחק הולונט בשביל ההולונט הזה, אתם מבינים? סורי. בדקתי את הצ'אט, אבל פשוט אף אחד לא מדבר איתי. נכון, צריך 3... זה לא זה. צריך 3 כאלה ירוקים. שנייה, וואי, הם כבר רוצים באמת. איזה יפה פה. פה יש... הכל נופל למים, איזה כיף לי. בן זונה! מה נתן לי דמג'? אין, אני אלופה בפרקור. פרקור זה באמת הדבר האהוב עליי במשחק הזה. טוב, פה אני לא הולכת למות, אז אני מחיה. פאק! אומייגאד! וואי. המשחק הזה לא אוהב אותי. אני פרו בזה. וואי, אני לא רואה באמת, אני לא שיחקתי כבר כמה חודשים. אני כאילו שיחקתי את זה בחודש שזה יצא. ואז אני הייתי כזה, טוב, הבאתי את הבוס האחרון, לא צריכה לעשות עוד. טעות חיי. אני צריכה להשקיע יותר. אני יכולה להיות פרופשיונל במשחק הזה, אני מכירה את הסיפור, אני מכירה הכל. נכון, זה הכי... יש לך מחסור. זה באסה לך. יא פאפה. וואי, אתם מכירים את ה... אני לא יודעת למה נסגרת בזה. יש את הילד היפני הזה שלא יודע לדבר אנגלית. כל פעם שהוא לומד אנגלית הוא כזה It's a 7. אוקו. חמורי. איזה חמוד הוא. בא לי לאכול אותו, איזה חמוד הוא. וואי. נשיקות באמת, רק אהבה. פאק, אומייגאד. בן זונה.
ברן זונה. לא יודעת את זה, השארדס לא באמת כל כך חשובים, וזה גם כל כך קל להשיג אותם. זה רק בהמשך המשחק שקשה מאוד להשיג אותם. אבל זה גם, זה ההפך עם הרוזמריז. הרוזמריז אני צריכה, בהתחלה זה קשה רצח, וואי, איך בא לי לעמות, אבל אחר כך זה קל. קל לקלותה. גם לקחתי. איזה משחק יפה, איזה משחק. אתם יודעים מה אני לא אוהבת? 100% פה זה לא באמת 100%, יש עוד דברים לעשות אחר כך. זה לא באמת 100%. זה מה זה מבאס. אתה כאילו חושב, הנה זהו, סיימתי את המשחק, אני יכול ברגוע. פאק, הייתי צריכה לעשות... אני יודעת. חכו צ'אט. זה פוגו. חכמה אני. הנני חכמה פה. פאק. הנה. תמות. בן זונה. יש שם את הדלת, אני זוכרת. נגלה אותה אחר כך. ובאמת הדבר הזה שאפשר לנגן, זה הדבר הכי טוב שיש במשחק הזה. יא בבא. כואב לך? גם לי כואב, בנפש. כל הזמן כואב לי. תסתדרי. היא הרגע נפלה כאילו מגובה גדול, ועכשיו רק כואב לה. כמו נמלה כזה. וואי, אין לי את הדש, אין לי שום דבר. וואי. אני לא רגילה לזה. מה זה בוס? מי היה מנחש? בואי. איי. הולך לעשות את העלמתה. אין לי את הדש. פאק. בת זונה, בואי פה. אימא, איזה מעצבנת, חצופה. וואי, בואי פה. למה את חושבת את משהו? בת זונה. וואי, גם קשה לי האחד הזה שיש 2. יש איזה עוד אחד שאחר כך 2. תמותי. חיה בסרט. טוב, חיית מספיק, אז... אני מודה לך. איזה חדר מעניין מה יהיה פה בהמשך. וואי, טיפוס קירות זה האחד הכי חשוב. אני באמת, אני לא יודעת איך אני שרדתי בלי זה לפני זה. בוא אחזור. בסדר. אני איש השכלה. אין דרך לדלג על זה. תראה, מה איתכם בינתיים? מה אתם חושבים על המשחק הזה? אתם אוהבים את המשחק הזה? אוקיי. חמודה. Nesvie, Orala, Benny Frank, Torodano, Yanara, ינארה. Orala, Prataka, אוף. The Great Citadel. המשימה הכי ראשונה. איזה חמוד זה. קשה לי. בשקט. תחשבו ליפול פה. סגנים מי שנפלו. אני בהתחלה חשבתי שזה כמו הבאר. חשבתי שאני צריך ללכת לשם, אבל מזלי הלכתי קודם כל ימינה. תן לשבת. תודה. אני איש. Kadastama, איזה חמוד.
המוכרת. Cadestre. קטסטרי. פטסטמה. אין, אני זוכר והיא אומרת. That's fine. Faladin. טוב, הדבר הראשון שצריך להסתיק זה הדש, למה אני לא מצליחה לנשום פה. פרידולה סימנט, דני פוארה בורינט, הנה, 3. תירה סוטי מייניסט, דלה פונקשואל. פרידולה סימנט, דני פוארה בורינט, הנה סוטי מייניסט. פאק, אין לי כזה שתטפס. דנה פונקשואל, פרידולה. פה. לא לי פה. סורי. כן הלכתי באחד עכשיו. דנה פונקשואל, פרידולה סימנט, דני פוארה בורינט, הנה סוטי מייניסט. פאק, פאק. אומייגאד, סתם החייתי אז. זה חמור. פרידולה סימנט. אומייגאד, בוא לפה כבר. דני פוארה בורינט. מה זה? אוי, זה נשבר. דנה פונקשואל. כן, אני יודעת איך להחיות. יש פה לבד עכשיו, כן. אומייגאד, אתם רציניים? זה אחד קל. תודה להם. איך קוראים לו? שכחתי! איך קוראים לו? רגע, איך קוראים לו? די, אני זוכרת איך קוראים לו. שרמה! שרמה חיים שלי! איזה חמוד! אני מתה עליו! אני מתה במציאות. וואו, איזה מתה! זה מתוק! מסכן באמת, הפכו אותו להיות ראש העיר. מסכן. זה שגורמים לי לשלם 30 שקל, נכון? 30 שקל? 30 שקלות. וואי. זה יפה. יאללה, לדש. בוא נקבל דש. איך אומרים דש בעברית באמת? בוסט? בוסט זה גם באנגלית. בן זונה, וואי! לא ראיתם את זה? וואי. איזה מעצבן זה גם בלי השדרוגים. אני מתה כבר לשדרג. אוקיי. פאק. שכחתי. די, זה קשה, אוקיי? אני גם עם משקפי שמש, אני לא רואה כלום. בוא, תן לי לחץ. אוקיי, לא משנה. פאק, חשבתי נצליח. הקינים שלי. אני מתה. איזה חמודי. וואי. נכון, זה נורא. לא צריך לעבור. אין לי את הדש. memory locket? braid rosary string, אוקיי. גם סבבה. נייס. שכחתי לאן אני צריכה ללכת. זה לא הכיוון. כן הכיוון?
הנה, כן, זה כאילו... לא, אני צריכה לעבור למעל, כי זה חסום פה, כן. פאק. אוקיי. אני מלכת פרקור, באמת, אני יכולה לעשות את זה. וואי, איך אני אוהבת גם את השלב הזה שיש איזה... יש לבה שעולה. וצריך... אין לי כזה שמטפס על קירות. רק איך אני יורדת? אוקיי. איפה הזאתי של ה... קייליי. הנה! איך קוראים לה? רגע, אני זוכרת איך קוראים לך. קוראים לך? איך קוראים לך? פאק. די, נשבעת אני זוכרת איך קוראים לה, רגע. אני לא זוכרת איך קוראים לה. מי זאת? איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך קוראים לך? את צונה, איך קוראים לך? אני לא אומרת לך קוראים לך. וגם אין לי כסף. בעיה זה מעצבנת. שקרה. אוקיי. צריך לרדת, נכון? חסום פה? כן, חסום פה. פאק. נכון, מתאים שיש שם חדר סודי. תביאו לי כסף. רק 3? מה, חשבתי זה 5. פסקה. בטח הרג'וק הזה. איך זה 3 מכות? אתם אומרים לי שזה אותה 3 מכות ש... וואי. פאק, בצונה. מה יש לי? מה יש לי היום? אני בפוקוס, אני יכול. אני צריכה את הדבר הזה שיאסוף לי אוטומטית. אך. כואב לי. שקה חמודות, באמת. ככה מדברים לאנשים נמוכים? אני אפילו לא עושה זה. 40 שקל. זה אחד של מתחת לאדמה. את אחד מתחת לאדמה אני יודעת בעל פה. טוב, עזבי שקה, אני לא צריכה עכשיו מפה באמת. אני פרוית, אני יודעת את המקומות. וואי, כואב לי. אוקיי. עכשיו צריך להשיג את הדבר הזה של הכורים. פאק, זה שיורק. אוקיי, הדבר הזה שאני יכולה להרוס את הכורים האלה. ואז... ואז אני משחררת את הפאסט טראבל. ואז אני יכולה לקבל את הדש. הדש זה הכי חשוב. בן זונה. אין, אני לא מבינה איך נעשה אותם. בנים. אפשר לעשות את זה? לא אפשר. וואו, מה אני הולכת לקבל? זה לא מעלית אחר כך. אתם יודעים, אני שוקלת, סטרים הבא אולי אני אשחק או את זה שוב, להמשיך, או שאני... איך קוראים לזה? או שאני אשחק ריימן לג'נדס, זה גם טוב. אומייגאד, כמפתתי. עשיתי לב החיים שלי. אני פה למעלה, אז זה בלתי. אומייגאד. פאק.
איזה חמודים הם. איך אני כבר עייפה, מה השעה? עוד מעט 8. איך אני כבר עייפה? וואלה. אני לא אשרוד הרבה. טוב יאללה. איזה קטגוריה זה? Just chatting. דיינה. טוב. ביינד. איזה חמודה הטורנט. יא בבא. יא בבא. אני צריכה לזכור שאסור שיראו לי את העיניים. וואי. אני זוכרת שהייתי בשיחה, איזה אנשים התחילו לדבר עליה כשהמשחק יצא לי כזה, איך בא לי לזה לאינטרנט? איך בא לי? אני סטלן מצוי, איך בא לי? אין אביליטיז. אין לי מה לשים. אני מניחה שאני צריכה להמשיך לקרוא. ממורי לוקט? אומייגאד, אני ארצח אתכם. לשם. יאללה, פאסט טראבל. הגיע זמנך. איך אני אוהבת את המלחמה עם הבלביסטר? הבלביסט הוא מוזן מאמין. חיים שלי, אני חולה עליו. יש לי כבר 3? לא נראה לי. נראה לי שרק 2, כן? אופסי. איך אני יוצאת מאחריו? וואי. יש לי רק 2, צריכה 3. אוי. יש פה סודי, נכון. הנה השלישי שלי. נייס. וואי. עכשיו יש לי את זה. לפחות יהיה לי משהו באינבנטורי. אני גם אוהבת את האנטרס קרסט. האנטרס קרסט האהוב עליי. Benny Frank. Orala. Buenera. Renamin. כן, בשמחה. אני רואה שכבר יש לך את בוא נעשה את זה עכשיו. וואי, יש לי עדיין את החטח, אני לא סובלת את זה. Tamiayan. תמיר. Shomanel. Hello, Grentavren. החטח הזה ממש כאילו רגיש, זה בשנייה אני יכולה לגרום לזה לדמם שוב, זה ממש רע. יש לה, נכון, יש לה אורגזמה. יש לה אורגזמה על הטבע. אני אוהבת טבע, הטבע מזיין אותי, איזה כיף לי. Renamin. וואי, הבן אדם הכי סוטה שאני מכירה, נראה לי. וואלה, איזה דמות יותר סוטה, רגע. יש דמות שהיא יותר סוטה, לא? ואיך אני אוהבת את רוביו! רק כשאני אגיע למלחמה שלו, אני כל הזמן נגד... איזה חמוד. אהבתי גם שהוא חוזר אחר כך, הם ידעו שאנחנו נאהב את הדמות הזאת. לפחות פה, במשחק הזה, הם לא רצחו כאילו ישר את הדמויות שאוהבים. רגע, יש שם עוד סוד, אני לא סתם, יש שם עוד סוד, נכון? יש שם עוד סוד? ואני אמשיך פה יהיה סוד? לא, זה במקום אחר. איפה זה באמת הסוד הזה? אני יודעת איפה הסוד הזה נמצא. אני יודעת איפה זה נמצא. אין זדונה! וואי! צ'ט, אף אחד לא מדבר. אף אחד לא אוהב אותי. הנה, פה. בלביסט. וואי, הכל פה, איזה קפיטליזם מסריח. הכל פה זה כסף. וואי, כמעט. נייס.
נייס. אוקיי. יש לנו את זה, צ'אט. עוד פעם? יש. נייס. יש לנו את זה. פאק, מה זה עכשיו? יורדים מהתקרה. בסדר, לא קשה. פאק! שיט, לא חשבתי שזה יהיה פרסט טריי. הייתי צריכה לקחת את הספסל שם. הספסל למטה אני אקח. חשבתי שזה יהיה לי פרסט טריי, באמת, צ'אט. נדפקתי. יש קראי בום, בוס. נתחיל פה? אוקיי. פאק, אוקיי. בהתחלה רע, סבבה. פרן! אין מכה שלישית. שוב. בן זונה. הופה. שוב. יש. פאק. וואי. הוא טוב מדי, אתה מבין? הוא פרו פלסטיני, שונא אותי. עוד שנייה אני אשכנע אותו לחזור ליהדות. צריך לחזור בתשובה פשוט. איזה חמור בלביסט. איך אני אוהבת את הבלביסט? פאק. פאק! אומייגאד. כמעט הצלחתי רביעי. ההתקפה שלו עכשיו גם הוא עוד פעמון. למה הוא ממש אוהב פעמונים, זה כל הקטע שלו. מי גונה, הולי שיט, איזה קל הוא, וואי, first try, am I right, first try, man, my bro, אוקיי. אני אלופה בזה, אני טובה, אני מצליחה, אני גאונה, אני יפה, אולי חנינה, וואו. צדיקה הכי חשוב. זה כיף. יאללה, מביאים לי עכשיו מתנות. אין ככה זה שלא עושים לעשות. פשוט רואה כמה... משחק גוטן. חולה במשחק הזה. יש לי גרפס. צ'אט, למה אתם לא אומרים כלום? למה? לא אוהבים אותי? אתם לא רוצים לדבר, לשוחח איתי? ככה קצת... דו שיח. לא יפה, נעלבתי. טוב, לא נעלבתי, בסלחתי. חמפים ככה, אתם צופים בי. טוב, נכון. מה יש לנו? בום בטן. אני צריך ללכת, שכחתי, אני צריך להילחם מול גרול שוב. ואבוי, דברים שאני אעשה בשביל 100%. דברים שאני עושה. יאללה. ספסל. ואני אקנה ממנה דברים, ואז נלך לקבל את הדש. יש גם משימות שאני יכולה לקחת. אני חייבת יותר על זה. אני אקנה את זה.
אני כל הזמן מבלבלת בכפתורים. יש לך מתנה בשבילי. תודה רבה, איזה חמודה. ככה היא מוכרת לי. לקחתי. לא, לקחתי. The lost fleas. פשוט לא דיברתי איתם. גרב of the people. גרב of the people. מה אני צריכה לעשות עם גרב? קלה קלותה. איזי פיזי. יאללה, דש. איפה הדש באמת? הדש זה באזור של הלאבה, בדיפ דוקס. דיפה דוקס. יהיה תרסיע! קולוק! חרי. יאללה. יתרסיע! קולוק! חרי. איזה כיף, זה אמא שלי אמרה לי, את יכולה לעשות מה שבא לך באינטרנט? רק את לא מראה את כל הפרצוף שלך. איזשהו משקפי שמש, איזה כיף. אני גם אוהבת ללבוש אותם, אני שאתה לא הרבה. אני יכולה פשוט לצאת ולהיכנס, סקיפ. ספסל, נייס. דיפ דוקס. תן לי דש. הופה, זה נחמד. אתה שמה, כן? אני לא שמה אותו. שמתי את הזה של ה... לא נראה לי ששמתי את זה. פאק. טוב, יאללה, חוזרים. סרסר! קולוק! מה? איך הוא הגיע לכאן? מה? באג? כבר יש באגים, שוב? אין. אז הם אומרים שהם לא מהירו את המשחק. אני דווקא אוהבת את אימשר, איזה חמודים הם. אני גם אוהבת שהם שמים כאילו... הם שמים דיטיילס והכל. פרטים קטנים. הם דואגים לאקספיריאנס של המשחק. סרסר! קולוק! חרי. יש גם... אתם יודעים נזכרתי? יש את הילד הזה של ה... שיודע יידיש? של ה... אני איגור! איזה חמוד, בא לי לאכול אותו. בא לי ילדים כאלה, צדיקים כאלה, קטנים חמודים. פאק. אוקיי, למד אותי. ברן. יש גם עוד אחד כזה? אומייגאד, אני הלכתי לספסל ולא שמתי את זה שוב. אומייגאד. לא, אני יוצאת ככה, אני עושה את זה ככה. איך אני שכחתי? וואי, אלוהים ישמור. אני עכשיו אשים את זה. תודה רבה. Thank you very much. Mr. President. וואי, זה גם קשה, כי אני לא יכולה לעשות את הדש. וואי, אלוהים יעזור לי. אלוהים ישמור. מתה עליי. אין, ואז היא תצא לי מהפריים. קבלו. הופה. עכשיו, לא, אוקיי. הפעם קודמת היא הייתה על איכשהו שמה. מעל. יאללה. יתרסיע! קולוק! חרי. זה חמוד, זה מאמי. לא משחק פה. מה צונה? Get fucked. אני יודעת להם, זה מוביל. אני יודעת שאין לי מפה, אבל... אופס. כן, אין לי מפה, אבל אל דאגה. יותר דאגה בלייזר. זה אחד שנראה לי יש בוס אחד בדרך לדש, נכון? פה למטה אני זוכרת. ספסל.
סופסל, ואחד הדמויות הקטנות במשחק! בוא נציל אותו, יאללה. מצילה אותו. וגם זה ייתן לי נשק, זה טוב. היוש. איזה חמוד. הוא גנב. הוא פה בכלא, למה הוא מעצבן רצח? הוא ילד כאפות. אבל אני אוהבת אותו, איזה חמוד. תמות. אוקיי. הנה, עכשיו שגם את זה... בא לי לשדרג את הקרסט. פה זה הנאמנים. כן, ואז יש את הדש. בוא נעשה את המלחמה איתו. פאק. פאק! הנה, אני מתה. פאק. אוקיי, לא נראה לי זה הולך להיות כזה קל. נראה לי זה ייקח כמה ניסיונות. מלא. אוקיי, הכל טוב, אנחנו... איך אומרים? פרה, נעבור את זה. שלב 1, שלב 2, שלב 3, יאללה. זה בדרך? אני לא זוכרת אם הדש שמה או לא. נראה לי שכן. כן? כן. לא, הדש לא שם. איך, אני עשיתי. בן זונה. וואי, בן זונה. אני פעם הבאה נרביץ לשולחן, אני לא... מה שגם את אלה. וואי. אין, הבעיה בהמשך. אני הולכת לפספס כאילו... הולך להיות לי חסר שרדס. שרדס זה האחורים האלה. הרבות הקטנות האחורים. כי אני הולכת להשתמש הרבה בנשקים, אבל אני הולכת למות הרבה. אני לא שקר, אני אמות הרבה. תחמו לי. מה יש לך? וואי. תמות, אמן. וואו. בן זונה. אני לא רוצה לעבור דרכו, אני צריכה להסתכל רגע במפה אם זה הדרך. אני לא רוצה לעבור דרכו. יש עוד דרך, נכון? יש עוד דרך. חייב להיות. אבל אני חייבת שיהיה לי גם סיל קיטרס, כי בהמשך יהיה מקומות שאני לא יכולה... בשביל ביילווטר. ביילווטר זה נוראי. אני לא סובלת את המקום הזה. אמן שימות. איך קוראים לו? גראול צריך למות. וואי. אוקיי. צ'אט מה הולך בינתיים? מה אתם מדברים בישנים חמודים קטנים? הייתי כבר פה, כבר. איפה אני אמורה ללכת אז? ולמטה. אין פה למטה. אני יכולה לבוא פה למטה. אני מקווה שזה הדרך. כן, זה הדרך! יש! תודה לאל שאני לא צריכה ללחם או לא. וואו, זה הקרוב. אני זוכרת את הדרך. יש. גם בצד השני אני צריכה לפתוח מין כזה. יתעשר! מה קרה? תהרי. אוקיי. איזה כיף שיש מלא דברים לעשות. אני התגעגעתי שיש לי מלא דברים לעשות במשחק. אני רגילה שאני פשוט התקעתי על בוס. יש ספסל פה בצד השני זה עולה כסף. אין לי כסף. מזל שאין למשחק הזה את הדבר הזה שהם משלמים בשביל לנצח כמו ברובלוקס. מזל שזה אנשים מבוגרים שחייבים את המשחק הזה. תודה לאל. וואי, משקפי שמש כבר כואבים לי בצדדים של הראש. נראה לי זה יקר מדי, נכון? אין לי כסף. יש לי כאלה? אין לי. טוב, בסדר, אנחנו בצ'יל. כל צ'יל ברגיל.
תמותי. אני צריכה את הדש בשביל להגיע לשם, נכון? זה הבוסים... זה המלחמה עם איך קוראים לה, עם לייס. לייס. מה יש פה? לא מעניין. צרצר! אוקו. איפה הם? הופה. בול פה. או, פאק. בן זונה. בול פה. קלה קלות, מה יש לכם? בת זונה, בואי לפה. מי את? שחקן בסרט. בוא לפה, וואי. גם כן הוא. לא שבו, זה גילה לי את אמריקה. זאת בת זונה. בן זונה, אם אתה הורג אותי, אני אוריד את המשפחה שלך. הצלתי את עצמי. בת זונה. בוא פה. חי בסרט, אתה חושב שתהרוג אותי? הנה, ואז פה למעלה יש את הסרסל, ופה יש שער שאני צריכה מפתח בשבילו. אין, אני זוכרת את המפה, אני לא צריכה את זה. אני בוחרת, יש לי עובד, אני הבן אדם הכי טוב במשחק הזה. אני לא סוסקם ולא אכפת לי בקפיטליזם, איזה נכבדה את, אני אוהבת אותך, אני יכולה עלייך, פליס תרתני איתי, ביי. יש לה גם את הנשק הכי טוב, אהוב עליי, הנשק האהוב עליי, עם הקוצים. איך אני אוהבת את הנשק הזה? מה אני צריכה? כמה אני צריכה? צריכה 140, נכון? 140, יש לי 140? 20. ייקח זמן. יש לו את הבלגות המעצבנות האלה. אני צריכה דש, אני צריכה דש. טוב, בסדר. אני יודעת את הדרך, קטן עליי. ניסיתי. אוקיי. Just checking. Ya papa. פה זה יותר קל, יותר קרוב. לא בא לי לבוא לצאת למחר. יש לי מגנט! יש. אשכרה כאילו, ברגע שיצא המשחק כבר היה מודים. כבר יצא מודים למשחק ברגע שהוא יצא. אבל מודים כאילו קלים, כמו המגנט, הדברים כאלה. אופה. וככה זה צ'יק צ'ק. זה עושים ספידרן צ'ק, ספידרן. הנה. יש! איך אני אוהבת את זה. יש פה כלוב, נכון? זה מתחת לסורג, זה מאחורי סורגים. אוקיי, זה פשוט עולה כסף. איזה כיף קפיטליזם, איך אני אוהבת. וחסר לי שקל! פאקינג שקל! מגן. משחק כזה נגדי. הכל נגדי. אף אחד לא נגדי. אוקיי. פה אני צריכה ללכת לפה. שם למעלה יש פלי נראה לי. לא, רגע, לא. פה יש... אוקיי, לא משנה. לא הבנתי.
אני צריכה לעבור פה משהו, לא? אני צריכה לעבור פה ארנה? לא, כן, הנה, הארנה הזאת. בן זונה, בוא לפה. בן זונה. רן. אוקיי, ואז עוד אחד גדול? ונמלה, כמובן. נמלה מורפכת. בוא פה, בן זונה. אתה חושב אתה... וואי. חושב אתה איזה חכם גדול, שרלוק. יאללה. בואי, איך מסתכלים למטה? פאק. משחק מכור. איפה לא מתפוצצים? סריח. דש. יש לו אורגזמה. דש. וואי. תודה לאל. זה הסקיל הכי טוב במשחק. 100%. יש. איזה כיף לי. בן זונה, אתה היחיד שיש פה. בן זונה. איזה כיף. איזה הקלה זה באמת. אתם לא מבינים. וואי, אני מרגישה כאילו 10 טונות רזה יותר. וואי, מי אתה חושב שאתה? וואי! עכשיו שהספיק כסף. למרות שזה די חסר שם של סבבה. ותסתכל על המפה. רגע, מה עכשיו? עכשיו המלחמה עם לייס. What the fuck, בזונה. פאק! וואי. אני גם לוחצת? אני דאבל ג'אמפ. עשיתי לעשות דאבל קפיצה. וזה בצע של דאבל ג'אמפ זה כאילו ממש מאוחר, אבל זה באזור האהוב עליי. אוקיי. סבבה. הבנתי, לא הכל טוב, הבנתי. לא רואים אותי, לא צריך. אני תמיד גם נופלת בלבה הזאת, אני זוכרת שנפלתי בה מיליון פעם. איך אני אוהבת את לייס. יאללה, מלחמה. אין, זה גם מלחמה גוטד. אני לא הולכת לתרגם את כל זה בצ'אט. פאק. מה צונה? רן! את זונה, אני לקחתי! איך תמותי. הצופה שכמוך. שיט. אלוהים ישמור אותי, אימא'לה. בואי, מה את חושבת אני מפחדת? לבנה, נראית כמו זין.
בת זונה, אני כבר מתה, אין. וואי, שכחתי שיש לי את הדש. בת זונה. בת זונה, בת זונה. רן. תמותי. למה שם? אבל למה שם? למה? לכי, די! וואי! תודה! את מתה, באמת! מה אצלך? תמותי! שונאת אותך! לכי תצטייני! וואי! באמת, אני כאילו מישהו גמר עליה. יאללה. עוד ספסל. אני צריכה את האזור הזה. אין לי מפה. זה הפארפילדס. פארפילדס? לא משנה איזה זה שאני מלאים. 6 מכות? וואלה, לא זכור לי שזה ככה. אני פשוט הולך לי לתומי. קל עליי. אשכרי. אומייגאד. די! אוי ואבוי, אני לא סובלת את בן זונה הזה. פרג'וק. אומייגאד! אוקיי. נמחצתי קצת. יש פה דרך סודית. הנה, זה טוב. הנה, אני זוכרת ששילמתי על הדלת הגדולה שיכולתי פשוט לעשות את זה. זה גם מדלג על חצי מהמקום, זה אחלה. אתה לא נראה חשוד בכלל. איזה מתוק אתה בטח לא תהיה בוס. או פאק! אומייגאד! אני בדרך כלל טובה בפרקור, באמת. זה היה לא האיום שלי פשוט. צ'ט. די, אני לא ככה בדרך כלל. איך תמות. אני לא ככה בדרך כלל, באמת. אימא'לה. יום רע, זה פשוט יום רע. תמות. אני רצח את עצמי, אני פשוט תרוג את עצמי. תן לי להחלט, תודה לאל. אני לא רוצה למות עכשיו, ממש. באמצע, לא באמצע, פאק! בן דונה! אם אני מתה ומאבדת כל כסף, וואי. טוב, צ'ט, אני נראה לי לא נזהרת מספיק. וואי, אם רק הייתי יכולה לעלות פה, הנה עם האוויר הזה. למה יש פה כאלה להחיות? שיט מפעוד. שתלך עליי. עכשיו אני יכולה לחיות שוב גם. וספסל! תודה לאל, וואי. הייתי קצת יותר מרוכזת.
משימה, אני תקועה פה, איזה קטע. Cadestre. Per torotano. Hello, be. Per כמה אפשר ללחוץ? כואב לי בצד. וואי. באמת כל באמת האלה לא טובות לי. לא עושים את המשקפיים, וואי. טיסטית. איפה? אצלנו. נכון, יש לה כזה. בום. אופסי. בום. שיט, אוקיי. הנה, נייס. כמה אני צריכה? לא מעט. בום, בום. הופה, גם זה. פאק, ספסי. יש פה גם את זה. הופה. אין צ'אט, אין משהו שיחמוק יחמוק מעיניי. זה נהרס לך. זה... וואו, הפה שלי פתוח, אני לא שמה לב. הפה שלי כאילו פתוח כי אני מתרכזת. מכוער, מהגיל. אוקיי. אני רוצה כבר להשיג את המצליח. פאק. וזה נפל לכוסי. ברור. איזה מטומטם. אוקיי, וואו. אין לי מספיק. פאק, אני כבר מתה. וואי, תנו לי כבר את הקוצי. בוא לפה, וואי. וואי, די. בן זונה. רציני. יש, יאללה, הביתה. אוי, זה לא הביתה. הצלתי לעצמי, זה שאני רואה אותו. לא, אומגה. אני זוכרת את המקום הזה. רגע. זה טוב. אוקיי, זה. אוקיי. וואו, תחת עצמי! רק כושר ובריאות ליוצרים של המשחק, באמת, איך אני אוהבת אותם. וואי. אמן, תהיו בריאים כל שאר החיים שלכם, איך אני אוהבת אתכם, חמודים. כן. לא צריכה להגיד לי.
איי, כן, דאבל ג'אמפ, סוג של... זה דאבל... Fadastama. שכחתי מזה. Bemito, lelos. אוקיי. Escomel. תיזהרי, תיזהרי, אנשים אחריי, תיזהרי. הכל טוב, הנה, אני הולכת להילחם מול בוס עכשיו. תני לי כבר, תני לי כבר! וואי, כמה את מדברת? אלוהים ישמור! אוקיי, בלה בלה בלה. בום. בום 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 בום. פאק, פאק. בהתחלה. בום. מה יש פה? וואו, זה הפרקור הזה. אני לא הולכת לעשות אותו עכשיו. לפחות אפתח את האחד הזה. של המזכרת ככה. בויה! איזה פרקוריסטית מקצוענית אני. מקצוענית. זה פה? לא, הוא לא פה. זה כאן פה. הנה פה. טוב, אני לא צריכה אותם עכשיו. וואי, דווקא זה בוס, מה זה כיפי? כי הוא מזכיר לי בוס מריימן לג'נדס, ואני ממש אוהבת ריימן לג'נדס. מה נשמע? שכחת שאני צריכה להרביץ לזה בראש. פאק! אוקיי, וואו. זה עוד חלום. זה מפחיד. וואי, אני ממש מרוכזת בראש של הזה. אוף, אופה. ועכשיו האחד השלישי, קלה קלותה, אני פשוט מורידה את האבן. נו, כמה זמן? תורידי את ה... פאק, אוקיי. אוקיי. מה? טוב, נו. פאק. פרן. וואי, זה הדמג' היחיד שלקחתי. וואי, סחטן. בטובה. הנה. ואז זה הולך להרוס את הצדדים. וואי, הרבצתי לעצמי. פאק. הנה. בויה! אוקיי. תאכלי קש. הנה, ויוצאים פרפרים כי זה הנשמה שלה. תאכלי קש, תאכלי זבל, בצונה. אוקיי. טוב, זה היה קל. first try. יש פה. גד. פרדונה. בום. מי זאת? פה שקרה? ילכה כבר. אני לא צריכה את המפה שלה במילא, זה פשוט נחמד לשמוע את השער. הלאי. אושקה. יש. יא. פאק, זה אחד אחר. שיט, כמה זה עולה?
יש לי אותה, בלביסט. איך אני אקרא לבלביסט? איך לקרוא לבלביסט? אוי, למה שומעת? שחררתי את האוזניות. שחררתי את האוזניות בטעות. רגע. אוי ואבוי. הרגשתי יותר מדי. רגע, וואי. משהו מבולגן. טוב. זה חמודה. נכון, אפשר לעשות ככה. יש, תודה לאל, עד שאת מוצא משהו. אומייגה, רציני. אין לי וול ג'אמפ. עוד מעט יהיה לי. באזור הבא, לא? לא! האזור הבא זה גריימור! פאק! אני לא סובלת גריימור! טוב, יאללה, למעלה. מעלה. Seriously? פה זה... ספסל. נכון, אני זוכרת את זה. ספסלי. פולינט. לינה תודי מניסט. דנה פנקשואבון. פארי דולה סימנט. דנה פארה בולינט. נסודי מניסט. דנה פנקשואבון. כמה זה עולה? דיבורים, יאללה. אוקיי, לא, יקר מדי. סתם, בן סונה. נסימנט, דורי ברה בורינט. הינה סוטי מניסט. דנה פנקשואבון. Oh, what the motherfucker? Das hat mir echt voll. Okay, mal schauen. כאן למטה. וואו. להירגע. אוקיי. לאן זה? בויה! איזה אנימה? ילד אנימה, נכון? רק ילד אנימה. בן זונה! 3 מכות. וואי, ילד כפות, אני ארביץ לך. אין לי מושג איפה אני, שכחתי איפה אני. נראה לי אני יודעת איפה אני. לא, אני לא יודעת איפה אני. אוקיי. פה זה הפסטרבל. אני צריכה לעלות כמה שיותר למעלה. איך אני עולה עוד למעלה? רגע. מה? וואי, איך אני עולה עוד למעלה? אני צריכה כמה שיותר למעלה, אני זוכרת. מה יש לזה? איך אני עולה עוד? מה? איך אני עולה עוד למעלה? וואי, איזה מטומטמת אני, אימא'לה. אוטיזם על הספקטרום, אימא'לה. וואי.
אוקיי. זה פה, אני פשוט צריכה לעבור למעלה. דוני בוארה בורינה, דימה סוטי מייסה, דאמה פקשלון. וואו, איזה מפתיע. בום! בויה! עכשיו זה כאלה קטנים. בקטנה. אוקיי. יש לי את זה. איזה מטומטמים. צריכים לעשות דאבל ג'אמפ. הנה. הופה, פה. עכשיו זה יהיה הגדול. לא, זה עוד לא הגדול. עכשיו זה הגדול. או, שיט. או, מודר פאקר. לעוף לשם. אני עפה לשם עכשיו. למה שם יש ספסל, אני זוכרת. הופה. אני וול ג'אמפ. את זונה, את רוצה קאפה? את רוצה לעבוד? אני אהרוג אותך. חי בסרט. בת זונה, עוד פעם, וואי! אני לא יכולה איתם, לא יכולה, הם מריקקים. הנה, כפתור. בום כפתור, בום ספסל. יאללה. עכשיו לשם. וואי. בת זונה, נשבעת, אני... וואי. אמן תהי רק בריאות. אני ארוג אותך פעם הבאה שאני אהיה שם. אוקיי. ספסל. השקרחים שלי. אני אוהבת אותך. חרקה. זה חדש. קרקירנה. טוב, אני קראה אבל לקרוא את כל המפה. אולי רק דיפדוקס. נקנה דיפדוקס. כי דיפדוקס באמת קשה לי להבין קצת. אתם יודעים, אני יכולה גם לקרוא מפה בלי הנוצה הזאת. נראה לי אני לא לקח אותה. אני לא לקח אותה. יש גם את המצפן. בהמשך, כשנהיה שירה ואין לי יותר מדי כסף ואני לא יודע מה לעשות איתו, אני פשוט אקנה את כל המפות. או שאני אעשה כזה פארמינג. או אקח פארמינג ונדבר תוך כדי. איזה חמוד זה. בום. ואחר כך אני אקבל מלא כסף. אני זוכרת שנתקעתי על הדבר הזה שעות, אבל נראה לי עכשיו בגלל שאני כבר יותר פרו. אז זה יהיה סבבה. אוקיי, וואו. אוקיי. אל תגרמו לי להתחרט, כי אני ממש מתחרטת עכשיו. בת זונה, בואי. תודה לאל. או, זה קשה, זה הולך להיות קשה. לא משנה, זה הולך להיות קשה. רן! וואי, אני לא אוהבת את המשחק הזה, זה קשה, לבכות. אני יודעת שזה הולך לקחת לי עכשיו מלא זמן, זה איזה 5 ראונדים. אני זוכרת שזה איזה 5 ראונדים, זה ייקח לי זמן עכשיו, זה הראונד השני, לא, זה הראונד השלישי. עדיין. טוב, יאללה, צ'יק צ'ק. דברים מסריחים.
בן זונה. בוא לפה, אני ארוג אותך קודם. בואי לפה, בואי, מה, את נראית לחברה שלך? בואי לפה, אני אומרת לך. אוקיי. הכל טוב. תודה רבה. אלה דווקא ממש סימפל לך. בום, להחיות. זה חיים בסרט. הנה, ושוב יהיה ציפורים קטנים. הפעם זה יהיה 3 אבל. או פאק. הנה, עכשיו זה השליים המעצבנים. נתחיל איתו, הוא הכי פחות מעצבן. בת זונה! למה את לא עפה? וואי, נרצח מישהו, אני רוצה להרוג מישהו, אימא'לה. אין לי משהו בין ההפסקות לאכול. כמה זמן אני בסטרים? אימא'לה, כמה זמן? וואי. הכל נופל, הכל מתמוטט, הכל... וואי, הכל נעלם. וואי, עליה. זה מסודר טוב. שום. כמה זמן אני באמת בסטרים? 2.5 2.5. טוב, אני נהנית, לא יודעת, אני נהנית. בוא נראה קיק. וואי. אוקיי. למה זה עדיין מראה שהטאג שלי זה פורטנייט? בן זונה! אוקיי, רגע. הולונייט. איך אני משנה טאגים? הולונייט סילסון. איך משנים טאגים? אין לי מושג. פולו. אוקיי, פולו. Adventure Indie Platform. Hollow Knight. וואי, משקפים כואבות לי. Hollow Knight מה? Hollow Knight סילקסון. Hollow Knight סילקסון. אוקיי. אני רוצה ללייב סטרים. Adventure Indie פלטפורם. סתם עושה לי בעיות, באמת. רק מחורבן. טוב, יאללה. יאללה. ממשיכים. אנרגיות, איזה כיף. אוקיי. משחק רגע. באמת שכחתי. הנה, יאללה. נביס אותם. אוקיי, בואו נביס את הציפורים. ואז נחזור לבקתה, ואז זהו, נגמר להיום. נראה לי באמת, סטרים הבא אני או אמשיך את זה, או שלא יודעת, אני אמצא עיסוק אחר. אולי אני אשחק פפלוי, אולי רמן אייג'נטס. נראה. פרה. למרות שאני ממש נהנית מהסילקסון, לא יודעת מה איתכם. ממש נהנית. אני אחר כך הולכת להעלות את זה ליוטיוב. חלק פורטנייט, חלק סילקסון. נראה לי אני אתחיל עם הסילקסון. אוף. בואי לפה! בת זונה! מה את נופלת לך? וואי, איך אתה לא פגע? את רוצה מכות? בת זונה!
פאק? אימא'לה! אימא'לה! what the fuck? מייגאד. ולמה זה כל כך קשה אבל? אימא'לה. זה כל כך קשה. אוקיי, לא לוותר, לא לוותר. יאללה. כבר את רוצה להתחיל איתי ככה? רוצה להתחיל איתי ככה? וואי. פאק. אוקיי, יופי. לחיות. אומייגאד. תקשיבי, את, וואו, קומדיה את צריכה לעשות. אימא'לה, אני מתה עלייך. בוא לפה. הופה. זה גם מעצבן. שאני לא מצליחה לפגוע בו בכלל. בן זונה. אומייגאד, אני מתה. הנה, הלך עליי. אוקיי. עכשיו שאני נזכרת להשתמש בנשקים גם. בוא לפה. תודה לאל. עכשיו זה שתיים המתבנים שאני לא סובלת. נראה לי להתביים וזהו, נכון? אני מקווה מאוד שכן. עכשיו זה רק את. אם את הורגת אותי, אני הורגת את עצמי. וואי. If you die, you die IRL. בואי כבר, וואי, אני נשבעת. הנה עוד אחד. יש! או יא. ואני... איך אני אוהבת דברים קרינג'ים? יאללה. החוצה. עכשיו בזמן של הכסף. מאני טיים. או יא. הזמן נשבר. מאני טיים. אני קרוב את העכברים האלה. לא יפריעו לי. אתה יכול לעשות לי שבע? נזכרת ברוסי הזה שמשחק סטיל בריינרוט שהוא ילדים. הוא לילדים. איך אני אוהבת שקלים? שקלות. אופסי. עכשיו אני ארוג אותה, מה זה בקלות? ברור. זה לא חלק מהארנה. הארנה צריכה להיות קשה. אז למה שהם לא יעשו את זה קשה? למה שהם לא יעשו את החיים שלי טיפה קלים? לא אוהבים את זה. אין לי וול ג'אמפ, הופה. לפה והופה. יש. או יא.
כן, יופי. או, אני יודעת מה יש כאן. אני יודעת מה יש כאן למעלה. זה 3, זה מספר 3. אני כבר 5. יאללה. אז יאללה. נכון, אני צריכה לעשות כאלה. תצהוב כבר, שיהיה צהוב. יש! או נייס. פאסט טראבל, יש פה פאסט טראבל, אני זוכרת. נייס. כסף. אוקיי. זה כל כך כיף להרוג, כאילו, אני כמו נינג'ה, אני אוהבת את זה. נו! שכחתי מי. נושלה. مجينا فور. מושקה. חיים שלי! ברור! חיים שלי! שלנו. איזה חמודה, אימא'לה. אני מתעלפת. ברור. ינארה. The lost place. כמה כסף יש? יש לי מספיק, יופי. טוב, אז נלך, יש עכשיו ארנה קטנה. ישבתי על זה, כן? יש עכשיו ארנה קטנה פה. הנה, פה. הופה. אוקיי, זה היה ממש מהיר. נייס, אוקיי. והנה, פה למטה. קלעי. אושקה. קלעי. אושקה. הופה. הנה. אוי, תוקה המפלצת שלי. איך אני אוהבת את המפלצת הקטנה שלי. אני אלך. בום בטון. אני יכולה לעשות את זה בלי המפה, אבל יותר נוח לי כאילו עם המפה. מבינים מה אני אומרת? כאילו עם המפה יהיה לי פי 1000 יותר קל, כי אני כל הזמן רגילה לפתוח אותה כל הזמן. אין לי מספיק כסף. אני צריכה את המסכה. וואי. מה זה? וולטייל. מה? אני לא זוכרת את המשימה הזאת. אוקיי, יש מספיק. ישבתי על הספסל? לא נראה לי. לא, זה עם הכתומים המעצבנים. כן, לא ישבתי על הספסל. טוב, רגע. אז יש לנו... אחד הבא זה הולך להיות... להילחם בזה. האחד הבא צריך להילחם מול הציפור הגדולה הזאתי. מעצבנת. אין בעיה דווקא, אין לי בעיה. טוב, מה הולך לגריימור? ואז נשמור סטרים הבא אנחנו משחקים נגד הציפור. איזה יום היום? רביעי? אז 5 בערב משחקים נגד הציפור. אחלה דווקא, אחלה. טוב, צ'אט. אני ממש כיף. ממש כיף. מקווה שפעם הבאה אולי יותר מכם יהיו פה.
יותר. יאללה, ביי בינתיים, ביי. תהנו באמת, אני נהניתי מאוד. מאוד מאוד נהניתי. יאללה. ביי ביי צ'אט.